טוב, שלום, קיבלתי עכשיו בדואר את ההזמנה, ובואו נראה מה באמת הגיע והמצב שזה הגיע. זה הוזמן מאלי אקספרס. זה הוזמן מאלי אקספרס. כמו שזה נראה, זה ארוז יפה מאוד. הנה מתאם חשמל שמתאים לנו. והנה המצלמה. - 30 מטר עומק. עם כל האביזרים שיש. יש כאן את כל האביזרים, ממש כמות גדולה ויפה. יש פה את המטען, כבל ה-USB, וזהו כל המצלמה. מצלמת וי-פיי, ספורט, בפול היי דפינישן. ברגע שאני אעשה תמונות ראשונות, אז אני אעלה את זה גם. בואו נוציא. מסך 2 אינץ' באמת. צריך ללמוד איך לפתוח את זה. צריך 2 ידיים, ואז זה עולה. זו המצלמה. צריך פה ידיים ככה קצת עדינות בשביל לפתוח את בית הסוללה, אבל זה המתקן הגנה שלה ממים עד 30 מטר. עם מסך חלופי.
עם חוברת הפעלה והסבר בכמה שפות. וזהו, אני הזמנתי עוד סט של 2 סוללות עם מטען ופילטר אדום שעדיין לא קיבלתי. ברגע שאני אקבל אני אעשה סרטון ביחד עם האביזרים האלו, אני אראה לכם איך זה נראה, וכמובן שברגע שאני ארד עם זה מתחת למים אז אני אעלה גם סרטונים. תודה.